סיכום, מה אור הגנוז? השם יתברך נותן לאדם חיים כל רגע. כי הנשמה של האדם רוצה לצאת מהעולם הזה, מהגוף הגשמי. אולם השם יתברך רוצה ומכריח אותה להישאר בתוכו. כמו שאדם מאמין ויודע שהשם יתברך נותן לו חיים בכל רגע. כך עליו לדעת שגם הוא זה שדואג לו לפרנסה. לכן עליו להיזהר לו לקחת ממון שלו שלו בסתר. כי מי שנגע מה שלו שלו בסוף השם מגלה את מעשה, בפרט מנו בגלוי. עכשיו הוא עובד במקום מסוים, והוא מדווח משהו אחר. אתה עובד במקום א', ואתה בכלל מדווח שאתה שם באיזה מקום אלמוני. אבל בוא נבוא, אתה לא שם, וזה שקר. לא, לא משנה, העיקר. אבל אתה מאכיל את הילדים שלך גזל. אתה מביא מזכורת שגדל הביתה. אתה עובד במקום א', אז תקבל מזכורת במקום א'. למה ג' צריך לתת מזכורת לא'? הרי אתה לא עובד בג', אתה עובד באלף. אה, יש לך שם תקן, אחת להתלבש על תקן בסדר. אז תגנוב 7-8 שנים, יום אחד תקבל חשבונית אחת. מזומן אחד כפול. 8 שנים כפול 12 חודשים, כפול עוד חודש נוסף, חודש 13. תקבל עוד כמה ריביות, ברוך הוא ברוך שמו. לפני 20 שנה. בא אצלי מישהו אחד. אמר לי, מה הרב חושב? יש לו ככה וככה ודוחק. אמרתי לו, נו, יש דוחק, אז מה עושים? יש לי עבודה יפה, פשוטה, ישרה, תהיה ישרה, הכל בסדר, תהיה ברכה. אתה יודע, ברכה בכסף זה לא תלוי בכמות שמכניסים, תלוי ביושר. אדם ישר גם 100 שקל שרוויח ביושר, יש בהם ברכה. זה אשר, יש בה ברכה. אבל אדם לא ישר, גם 1,000,000 שקל, אין בו. תראה, ביטוח לאומי גנבים, הוא החריץ שהם גנבים. אז מה? הוא גונב מגנב בטור, אני אדווח ככה וככה וככה, אני אוכל לקבל כל חודש ככה וככה, גם זה וגם זה וגם זה, גם אשתו גם ככה, עשה לי איזה מסלול. אמרתי, יא חביבי, איזה מסובך אתה. אמרתי, ואתה בטוח שלא יגלו אותך, מה? בחיים לא יגלו. לא בסדר. עוד 10 שנים יבוא משהו שבכן יגלה אותך. אמרתי, זה לא יהיה. אמרתי לו, הלאה, אמרת ואמרתי לך, זה כן יהיה, ואז מה? לא, אל תדאג. אמרתי, אני לא צד בעניין, אני מעודי לא שיקרתי, אני לא מפחד, אני ישן טוב בלילה. אני ישן שעה, אני ישן את הטוב, לא, מסודר. אפשר לישר את הסרגל על פי, לא, לא אני על הסרגל. הסרגל על פי, אני יותר אשר מהסרגל. אז למה שאלת אותי? לא, מה אתה חושב? אמרתי, אני חושב שאתה טועה. יש מי שישר מרוויח. הטיפש הזה לא השכיל, הלך לאבא שלי. שאל אותה שאלה, אבא שלי כמעט זרק אותה מהחלון. מצא עם מי להסתבך עם יושר. אנחנו עקומים ליד אבא, והיה... טוב, הוא עשה כל הקומבינות שלו. עבר את זה 12 שנה. זה חוקר בביטוח לאומי, לא יודע מאיפה נפל עליו, וזה בוקר צילם אותו. טק, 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 טק. עשו חשבון 300,000. הגיעו ב... כפול כזה, כפול זה, כפול זה, כפול זה. יום אחד הבא מבועל. אמרתי, יא כלבש, לא ראיתי אותך 13 שנים, כמו במצווה. מיקיל, מנה זה, בעיות. אמרתי לו, גילו אותך? מה מגילה לך? אמרתי לו, לא, אני פשוט זוכר את השיחה הקודמת. אמרתי לך ש... בסוף היה אפר, אמרתי לך 10 שנים, בסוף יצא 12. כן, אבל לא, אבל זה כבר 13, כן, עוד שנה שחקירות. תחשב מה רוצים ממך? עכשיו רוצים 1,700,000. אתם יודעים מה אתה אומר? תשמע הרב, הנעשה, האישה, ככה וככה, והיא לוחצת. אתה יודעים מה סכנסה, מה זה היא לוחצת? לוחצת. אתה גנבת 13 שנים, הולך תשרים. אין ברירה, מה? נמכור את הבית, אמרתי לו, בטח נמכור את הבית, זה בית של גזל. אפילו האבנים שלו, הכל גזל. למה גנבת? לא, זה מה, אמרתי, זה מה מהמדינה, מותר לגנוב מהמדינה, מה? מפורט את השיבוש הזה, מה זה הדבר? מחר את הבית, ברוך הוא ברוך שמוגר בזכירות, וגם היום לא סגר את החודש. זה ועוד פעם. אמרו לי, מה תקנה? אמרתי לו, תגיד אחרי, בתר העני, אז לא, אני אותה. העניות עודפת אחרי העני. למה? מתאמין לי, כל זה עין הרע. אמרתי לו, אתה עצמך המפעל של עין הרע. אמרו לי, לך קוראים עין הרע, שם הנרדף שלך עין הרע. אמרתי לו למה?
אמרתי, כי מי שלא הולך ביושר, תסלל את הדרך. תהיה ישר, תהיה נעמה. אדם שהוא ישר, יש לו שם טוב. קנה שם טוב, קנה לעצמו, מה? אני זוכר עם אבא עליו השלום, הם צריכים לעשות המון מהלכים, המון. היה חודשים, הם צריכים להעביר מזכורות, היה חסר לנו הרבה כסף. יום אחד אבא אמר לי, לעשות איזשהו מהלך. היה לנו אולי 2,000 מבקחים להעביר להם. בחסר 2 מיליון שקל, זה הרבה כסף. אמרתי לו, מנהל בנק, תן לי 3 ימים, תעביר, תדאג. אמרתי לו, בחיים לא פספסתם. אמרתי לו, אתה מבין שאם אני עושה את זה, מפטרים אותי, ואני עושה את זה, ואני יודע שזה בסדר. אמרתי לו, לפני 3 ימים, יהיה לך לידה. אמרתי לו, בצהריים, לא יודע איך השם עשה על נס. הכל בסדר. היה שם מישהו אחר שצריך 20,000 שקל, ולא נתנו לו. אמר, למה לרב יורם אתם נותנים 2 מיליון ככה? אמר, הרב יורם בחיים לא החליף מילה שלו. המילה שלו יותר ישרה מקוקה קולה, יותר מדויקת ממשרד הביטחון. ומה הוא השתנה? שם טוב. מי שישר מרוויח, מה זה? זה רווח רק שלו. זה רווח שלו בלבד. אפשר לשקר, כן אפשר, יש בחירה בעולם. אבל מי ששקר, גם קרה בחשבון, וכל שקר שומט את הקרקע מתחתיו. רבי נחמן כותב, כל שקר דוחה 100 פרנסות. שקר אחד, מבטא לך 100 פרנסות. השם גזר לך 100 עסקאות מצליחות, שקר אחד ביטל את הכל 100. תראה לך מה זה. אמרו בגמרא, כל ידין קלה למה נכנסה לחופה. כולם יודעים שיש חלק ב' לערב. הידע שמי שמכניס עצמו לידי עירור, אפילו גזרו לו 70 שנה של טובה, הופכים לו טוב לרעה חסף שלו. מחשבות לא תאורות, כל מחשבה לא תאורה מבטל מאדם גזירות טובות של 70 שנה, הופך לו לרעה. אז מה אתה רוצה? אז מי עשה לך? עין הרע? לא, אתה עשית מה? חין עם אדם קדוש, ירוויח. אדם ישר, ירוויח. עבדת 3 שעות ביושר, למה תכתוב 8 שעות? מה, כי בעל הבית לא יתאמן איתך? ואם לא מתאים לו להתאמן איתך, הוא יודע שאתה עוקץ אותו, אבל לא מתאים לו. לפעמים לבעל הבית יש עוד שיקולים. אבל למה צריך לעשות את זה? מי שישר, סיכום, מרוויח. כמו שאתה מאמין ויודע שהשם יתברך נותן לו חיים בכל רגע, אני יודע שגם ידאג לו לפרנסה. כנראה ויזהר לו לקחת ממון שלו שלו, גם לא בסתר, בטח לא בגלוי. כי מה שנוגע, מי שנוגע במה שאינו שלו, בסוף הקדוש הוא מגלה את מעשיו, לפעמים לו בגלוי. האמת, האמת, אין כמו להיות ישר. אדם ישר, שמח, בטוח, מרוויח. אבא יאמר לנו, השקרן צריך הרבה הרבה תפילה על זיכרון. למה? כי הוא כל דקה מחליף את הדעה שלו, ולא, שלא יסתיר אותו. גם הוא כבר לא מרגיש שהוא מאמין לשקרים שלו. הוא סותר את עצמו 200 פעם, לא. אבל מי שישר, איזה צבע הגג? לבן. זה אמת. לא אמת? ירוק, שחור, ברונזה, תות, חציל, זהב, אדום, צהוב. כשאת הצבעים לא תיגמר. אמת יש לה גוון אחד. מי שישר, שמח. גם התורות זה בלימוד תורה, שתמיד חכם וישר, גם התורה שלו מתיישבת, מתלבשת, כל דבר במקום. ג' כפי שאדם מתנהג עם העולם, ככה העולם יחזיר לו. יחס גורא יחס. אחרי אדם צריך להיזהר, לנהוג בעין טובה, בלב טוב, עם כוח של נתינה כלפי כל אחד, לקבל בחזרה. אתה פוגש את זה בהרבה סיטואציות. העם מחזיר תגובה בדיוק בהתאם מה שמקבלים. מי שמוסר נפש למען העם, העם מחזיר לו את הנפש בחזרה. מי שמנסה איך לעקוץ אותה, מה מחזירים את זה? מה לעשות? המציאות מדברת. אז מה למדנו היום? למדנו היום שמי שנוהג ביושר, זוכה להאריך ימים ושעים. הקדוש ברוך הוא משאיר עליו שפע טוב, ברכה, שמחה, ישועה. מה, צריך פרנסה? בסדר, נפתח עיניים לשמיים. מי שנתן וייתן חיים, ייתן גם מזונות, ייתן ברכה במזונות. אבל בשביל זה צריך להיות ישר. ומי שישר, שמח. הוא צריך לפחד. גם הוא דבר אחד, שלא מקצרים בעבודת השם. זמן תפילה, גם פרנסה לא שווה בשביל לבטל תפילה. כל העולם יזוז, תפילה לא מתבטלת. תפילה בזמן, לימוד תורה בזמן, שיעור תורה בזמן, אישה בזמן של הילדים בזמן, כל דבר זמן, אכילה בזמן. השם נתן לי הרבה הרבה רגעים ביממה, כדי שכל רגע כמו מחברת חשבון.
כל רגע צריך להיות משבצת מדויקת וניצול מדויק. זמן לעבודה, תהיה כולך בעבודה. בגמרא אמרו, היו תנאים, מוראים, היו אומרים להם שלום, תוך כדי עבודה אפילו שלום לא עניים. למה? שלום, מה נשמע? מה נשמע? מה חדש? מה חדש? תגיד חידוש. מה זה חידוש? אתה שכיר יום עכשיו. אתה שכיר יום. בשולחן ערוך דנו, אם מותר לפה להתפלל כל העמידה, או צריך לקצר בעמידה. מה? שלוש דקות. זה שלוש דקות שחושב בעל הבית. אז על פי מה אתה אומר של עצמך לגנוב? למה זה לא גנבה? מה גנבה זה רק מי שפורס בנק, ומי שמדווח שעות לא מכונות. מה אכפת לו? הוא מדווח שעות, לא שעות. אתה נהג, בסדר. הגעת לאירוע, אתה מדווח שעות עבודה. מה, לא היית באירוע? לא היית מוזמן? לא היית בזה? ולא ככה וככה, אז למה אתה מדווח שעות עבודה? תהיה ישר. והם לא ישרים. אז מה, הוא יתאמת? הוא לא יתאמת איתך. אבל מחר פתאום יש הריון, אך, חודש חמישי נפל. אוי, למה נפל? כל זה עין הרע. לא, אולי זה גזל. ילדה גיל 13, פתאום אתה מוצא אותה עם הערבי. היה לי שתי תיקים כאלו לפני חודש. בת אחת בת 15, אחת 17, שתיים. כבר שנתיים עם הערבי. כל אחת יש לה ערבי משלה. מובילה גם היה עם משהו כזה. קנה הרבה דברים בלילה. מה זה אתמול? כאילו, הלילה, עכשיו, עוד לא. נכון בגלגל, עוד לא נסגר. מה, איפה זה? איך מגיעים לזה? זה פשוט, אבא אמר שלא נזהרים מגזל, האוכל שאוכלים מכסף של גזל, מוליד כפירה, בסוף הם מוצאים את עצמם עם ערבים. הנה, החודש, החודש שעבר רצינו שתי בנות ושתי ערבים. ילדה בת 15, בת 17, לפני כן היום ילדה בת 13. איך מגיעים לחרפה הזאת? שלשום גם היה לי דבר כזה. איך מגיעים לחרפה הזאת? תשאלו. למה הורים מגיעים לזה? מה חסר בבית? למה? מה ערבי כזה מסריח? שלא יודע מה זה להתקלח, לא יודע אם להתקלח. פעם 30 שנה לא מתקלח. כשהייתי ילד, אני זוכר, הייתי עם אבא במספרה, לפנינו היה איזה ערבי. אז נשבר לספר המספריים. מספריים שברזל, יותר מקצועי משיש לי שאלה חלקי. אני אומר לכם, זה כמו מזמרה. אני זוכר את התגובה של הספר. אמר, אפילו כבש, לא? צריך. זוכר, הוא חפף לו את הראש, הידיים שלו נהיו. הכבישים. ואחרי זה נשבר למספריים. הם לא הייתי מתקלח, הוא מתקלח, הוא מוחץ את המים בביוב, את הפנים שלו, הוא כולו ביוב מהלך. איך הם יודעים לחרפה שבת ישראל יורדת לכזה קליפה עמוקה? מה הם עושים את זה לו? אבל אם אוכלים גזל, נסתם כל ההיגיון האלוקי נסתם. ובסוף הם אוכלים את הקש שלהם, לא צריך לדבר על זה, אתם תכירו לבד, יש ארגונים שעושים מלאכת קודש, קודש קודשים מה שהם עושים. אז איך מגיעים לחרפה הזאת? שלא נזהרים, מדווחים שעות לא נכונות, לא בסדר. זה כמו ההוא של ביטוח לאומי, חשבונית, 10, 12, 13 שנה, פתאום חשבונית אחת. ילדה אחת נשואה עם ערבים, וזהו. יש לו נכדים, הרבה נכדים, הם גרים בכפר אבל. כן, הם קרים כמוסלמים והם יהודים. אתם יודעים כמה כאלו יש? הם גרים בכפר, ו... מתנהלים, השבת שלהם זה יום שישי, ויש להם גם... כל התרבות המוסלמית נגרם לזה. היושר במרכאות של ההורים. אז הם הרוויחו, דיווחו שעות לא נכונות, הם קיבלו משכורת. יש הרבה הרבה בעלי עסקים שאני מכיר, יש להם ראש גדול. גם הוא רואה שהוא מפסיד 100,000 שקל, הוא לא יגיד כלום. למה? כי הראש שלו עובד אחרת. הוא מחל? מה פתאום? למה שמחל? למה אדם ימחל על אדם שלו? מה קרה שימחל? למה זה הפקרות? לא. ראשון הגמרא, אתה גונב ממנו ממון, הוא גונב, ימחל נפשות. בא אחד סיפר לי כאן, זקן על קושי גדול, ש... בעוונות, הבת שלו הכירה משהו לא טוב, גם מפלץ אל איזה ערבי.
עשו כל מיני מהלכים. אז הולך להתייעץ עם מישהו מסוים. אתה יודע, אמר לו, סגור, סגור הדלת. אז הוא בחי איתו ביחד. אז אמר לו, שהוא, שעכשיו בא עם הצרה שלו, הבת שלו יהודיה, נשואה עם הערבי. לפחות הנכדים שלו יהיו יהודים בכפר. אבל אותו אדם, שתי בנים שלו נשואות עם הערביות, אז יש לו נכדים בכפר, אבל כל הנכדים שלו גויים. ואני שואל אתכם עכשיו, שתיהם איפה זה בא להם? מילה אחת, גזל. הילדים אכלו גזל, כל בסדר. גיל 14, פתאום הוא לא מוצא עניין בישיבה. משעמם אותו. הוא תלוש מהשורש. ויש ילדים שלא אכלו גזל. אבא הביא 100 שקל הביתה, אבל 100 שקל של אמת, של יושר. הילדים האלו נמשכו לעת קודש, יש קודש, הגיעו לחתונות, 10 רבו עליהם. ציפו אותם בזהב. בסוף נהיים מופלגים. דרכם סלולה לפניהם. למה? כי הם ישרים. נמצאת על אמת שמי שישר מרוויח. עכשיו אדם אומר, טוב, אם ככה, באמת הוא גזל הרבה שנים, לא ידע. אז מה התיקון שלו? אז קודם כל כתוב בפסוק, ושיב את הגזל אשר גזל, או את העושק אשר עשק. גזלת כל כך הרבה, ואתה יודע למי להשיב? בוא נעשה חשבון, הערכת דקה גסה, כמה גזלת? נגיד, 1,000,000 שקל גזלת? חודש 1,000, עוד חודש 2,000, עוד 5,000. כל חודש מקומבינות שעשית, מאיפה כמה? אוקיי, תתרום את זה למקום של זיכוי הרבים. לך למהיר לארץ, אתם מפיצים תורה בכל העולם? כמעט, נכון? יותר מחצי? מצוין. אני רוצה להשתתף איתכם. כמה עולה חודש במהיר לארץ? 2,000,000, הנה, קחו חצי חודש, 1,000,000 שקל. נו, הרבה קצת. אבל שיהיה לי לכפרה, יהיה ככה כתוב שולחן ערוך. צוחר רבים. אבל תראו, זה מסוכן הקטרוג הזה. זה מסוכן הקטרוג הזה. אבל אם אדם ישר, מה הוא יחד? מה גם, כמו שאמרנו, שאדם ישר, יש לו עוד מעלה של שם טוב. אדם שהוא חלילה, מחר צריך, שלא יצטרך, אבל מחר חלילה עובר איזה צורך, איזה משהו, אז כולם יפתחו ידיים לעזור לו. כי יודעים שזה מתחבר איתו, זה משתלם. אבל אם אדם לא ישר, אז מסכן, כל מה שישים, לא יעזור לו. אז זה היה שיעור שלמד שיעור יפה, שיעור פרקטי. מאוד מאוד פרקטי ומאוד לעניין. מסקנה, אסור לגוע בשקל לא שלנו, לא משנה שם מזה, לא פרטי ולא מדינה ולא... אל תסמוך על אף יותר. אדם ישר מרוויח. מי שישר מאריך ימים, שמח. גם בסוף, בסוף, בסוף תזכרו, בעולם הכל מתגלה. אני חושב שבשנים האלו השם עשה הרבה טכנולוגיה בעולם רק בשביל דבר אחד, להראות לנו משפט אחד, אין סודות. היום בדור שלנו אין שום סוד. אין דבר נסתר בדור שלנו, אין. הכי נסתר שיש גלוי, סופר גלוי. שמעתם מה אמרתי לכם? אין דבר נסתר. היום כל דבר מצולם, מתועד, מדווח, הכל, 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 הכל. אין פינה, אני אומר לכם, אין פינה היום בעולם נסתרת. אין חברה נסתרת, אין... הכל גלוי, הכל שקוף. מי שישר מרוויח, מי שישר מרוויח ימים, מי שישר שמח. שמזכה אותנו להיות תמיד ישרים, נקיים, טהורים, זה נחת רוח לפניו, ויעילו לשכינה הקדושה, וזה עצמי, תיקון וטהרה למי שגנב ועשק, והשם יחזיר לו, יחזיר אותו בתשובה שלמה, ונזכה לראות משיח ברחמים, שיגאל אותנו, ולא יסובב את הפנים שלו מאיתנו, שנזכה שיקרב אותנו, ויסביר פניו אלינו, ויקרב אותנו להשם יתברך ולתורה, וימחל לנו כל העוונות שלנו, נזכה לקרבת השם, לאהבת השם, לדבקות בהשם, וישרי שכינה בביתנו ובקרבנו לעת תחנה השכינה, אמן, כן, יהי רצון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.